חברים, מה קורה היום? זה פרק חדש של נונסטופ מיינקראפט. אחרי המון זמן שלא העלינו סרטונים, זאת אומרת אני ויובל, אני אעלה היום סרטון לבד, למה אין לי מושג מה עם יובל. היום יום שבת, הוא לא בקייטנה, מה שבטוח, אין לי מושג איפה הוא, אבל רציתי לעלות סרטון כי יש משהו מיוחד. אני לא יכול כל כך להראות לכם את זה, אבל אני עושה כרגע עם עכבר גיימרים, עם אוזניות גיימרים, בקרוב גם מקלדת גיימינג. כרגע אני מקלדת יודעים, רגילה. ואז רציתי לצלם סרטון גם, כי אני משחק כרגע על טקסטורה חדשה שחבר שלי הכיר לי, אז כן, בואו תראו אותה. היא של מקריטה, נורא אהבתי אותה. אני אשלח את ההורדה בקישור. כן, אני אשלח את ההורדה בקישור, אז בואו נתחיל. אז כן חברים, חזרתי לכם, והרבה פעמים זה שולח פה הודעה, אבל הפעם לא. הנה, יש פה עובדים על תיקונים או משהו, אדמין רשם את זה, אז יכול להיות שיהיו קצת באגים, אתם יודעים, בעולם הזה. אז אני פשוט אחזור אליכם ברגע שאני אגיע לעולם אחר, אז כאילו אני לא רוצה שיהיה באגים. אז כן חברים, חזרתי אליכם בעולם אחר, הרבה יותר טוב לדעתי. אז כן, אני MVP בשרת, תכלס, ואתמול שיניתי שם דווקא, אולי תחשבו שהשם קצת מוזר, Hero MC Take XP. עכשיו, אם אתם תאמרו לעצמכם מה זה השם הגרוע הזה, בלה בלה בלה, תנסו לומר את זה מהר, תסתכלו איזה קליט זה יהיה. השם הקודם שלי היה זה Hero Minecraft MC, זה מה שזה אומר שקראו לי גיבור מיינקראפט. כאילו לא הייתי מרוצה מהשם הזה, אז כאילו החלפתי אותו. Take a fishing road. או פאק. פה נראה לי שמישהו מת. כן, מישהו מת. פיירו. כמו שלי. הלוואי שיש לו צ'סטפלייט. אוקיי. פאקינג. אבל יש לכם כל מיני שאלות, תשאלו בתגובות. אם יש רעשי רקע, כמובן תשאלו בתגובות, כי אני ממש מקווה שלא יהיו אוזניות חדשות, נוחות רצח, הרבה יותר מהקודמות. שלום, קייפ. Thanks for the speed. וואו, good. What? מאיפה הוא הגיע לי? ויקטורי, וואי, זה היה מהר. אוקיי חברים, אני עוד שנייה אחזור אליכם שאני אהיה בלובי. אז כן חברים, אני רוצה להודות לכם על שצפיתם בסרטון, וסליחה על זה שאנחנו לא מעלים סרטונים, אני עם יובל בקושי, ואנחנו מעלים סרטונים מעט מאוד. לא ידעתי שיש לי כל כך הרבה צופים, לעומתי זה הרבה. רגע! אז כן חברים, סליחה על ההפרעה שהייתה. שמתם לב שחתכתי את זה בעריכות. אז סליחה על כל מה שכבר אמרתי, נתראה בפרק הבא, יאללה ביי.